על נגב טקסטיל, עתידם של עשרות העובדים שנלחמים על פרנסתם ועתיד הענף כולו שנמצא בסכנת החדה. הכתובה של לינור אלאלוף. ארבעה ילדים, הוא בן 51, זה מה שהוא יודע. אם הוא יצא מכאן, אני לא יודעת לאן הוא ילך. מספיק סיבוב קצר במפעל נגב טקסטיל בסדרות, כדי להבין שאם ייסגר ל-42 העובדים שנותרו בו, לא יהיה לאן ללכת. אני גם בגיל 61, ואשתי גם מבוגרת, גם כן 59, לאן נלך? מי יקבל אותנו? ניסים לוגסי עובד כבר 26 שנים במפעל, מיום הקמתו בשנת 87. גם אשתו רחל עובדת כאן 19 שנים, יום-יום במשמרות של 12 שעות ביממה. מאז נקלע המפעל לקשיים לפני כשנתיים, להגיע לכאן הפך קשה מאוד, ולא בגלל עומס העבודה, להפך. פעם היינו מחכים מתי הגיע הבוקר בשביל להגיע לעבודה. היום אנשים כבר אליהם חשק, אפילו שהם באים אליהם חשק, יודעים שמחר מחורתיים יכולים להזרק בחוץ. המחסן עד לפני שנה, שנה וחצי, אפילו שנתיים, המחסן הזה היה מפוצץ. היינו שישה פועלים במחסן, היום אני עובד לבד במחסן. השנים האחרונות עשו רק רע לתעשיית הטקסטיל בישראל. עלויות הייצור הגבוהות הפכו את התחרות מול ענקי הטקסטיל בטורקיה והמזרח הרחוק לכמעט עבודה. בזאת אחר זאת נסגרו מטפרות, מצבעות ומפעלי טקסטיל ברחבי הארץ ובנגב, מפעלים שסיפקו עבודה למאות ואלפים שהיו מתקשים למצוא את דרכם חזרה למעגל העבודה. כמה אנשים, אני לא יכולה לישון, כמה אנשים פיתרו, אנחנו היינו חברים, איפה אני גרה, כולם היו עבדו פה, עכשיו כולם פיתרו. מה תעשי עם סוף? מה אני אעשה? אני למות. מה לעשות? איפה ללכת? אין בשדרות עבודה. אם ייסגר מפעל נגב טקסטיל, השריד האחרון לענף הטקסטיל בדרום, המצבעה האחרונה שפועלת בישראל, לא רק 42 עובדים ילכו הביתה, אחריהם יקרסו בזה אחר זה מפעלים אחרים שתלויים בהם. זה המסעית של מפעל אסיב, מקיבוץ אפק בצפון. היא חצי מסעית. אנחנו נסגור. באותה שנייה גם הם יסגרו. היום ברור להם שהמלחמה קשה אבל לא עבודה, מי שהצליחו לשרוד כל השנים בזכות עצמם, מבקשים היום את עזרת הממשלה, לא חסד אלא סיוע זמני שיעזור להם לעבור את התקופה הקשה, מתוך אמונה אמיתית שענף הכושל עוד יחזור לפרוח. אני פשוט לא מצליחה להבין את זה, כי זה פשוט, אנחנו לא מקבלים מיליונים, אנחנו מבקשים מיליונים, אנחנו מבקשים מענק חד פעמי של כמה מיליונים בודדים, או שלתת לנו עזרה של 30-40% בעלות של האנרגיה שלנו, 200-300 אלף שקל בחודש לתקופה של שנה. המפעל הזה הוא ההזדמנות האחרונה להציל את מה שהיה מקור גאווה ישראלית אמיתית. אם ייסגר לא תהיה דרך חזרה, והעובדים האלה יהיו הדור האחרון של ענף הטקסטיל בישראל.